כן, דוידוב כותב לי, וואו, דרושה כאן תגובה של משרד הפנים שאחראי על חברי מועצה בקשר לשיחה הקודמת. כן, מנכ״ל משרד הפנים עכשיו הרים טלפון, שקט ישלח אותו בצרחות אימים. אלוף במילואים ישראל זיו, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב, שרון. התחלנו לדבר על כוח משימה, ביטחון לאומי, אפרופו, לא יודע אם שמעת את השיחה עם חבר מועצת העיר רקו קודם, שגם הופיע אתמול בזמן אמת, בכתבה של קרמל הוצאתי, עם איומים, חמאס, פרעות הבאות, לא נוכל להישאר אדישים, לא נוכל להישאר בבית וכו'. ואמרת גם שפנית לשרים, אמרת בוא נקום, אתה אלוף במילואים, כל כך מוערך, עם כל כך הרבה רזומה, שיודע על מה הוא מדבר, יודע מה קורה, ואתה אומר, לא פנו אליך, לא חזרו אליך, ושם נגמר לנו הזמן, וזה די דים אותי, לכן רציתי לחזור אליך ולשאול אם מאז פנו, אמרו לך, תשמע ישראל, תביא עוד אלופים במילואים, תביא אנשים ציונים שאכפת להם, ודואגים לעתיד המדינה הזאת, ובוא נתארגן לפעם הבאה אם חלילה תפרוץ, אבל אתה אומר שלא פנו אליך בחזרה עד עכשיו. בוא נעשה בזה רגע קצת סדר ברשותך. קודם כל אני רוצה להגיד כהצהרה שהבעיה הביטחונית הגדולה ביותר של מדינת ישראל לא נמצאת בחוץ, היא נמצאת בפנים. יש לנו היום בעיה קשה מאוד של אובדן ביטחון של האזרחים, של פשע ואנרכיה שמשתלטת על הנגב, על הגליל, על כפרים וערים בישראל, במצב שהייתי אומר ממש מסוכן ביותר לביטחון הלאומי שלנו. סכנה לביטחון הלאומי. ממש, וברמה פי כמה יותר גבוהה מכל החמאס מסביב ומכל כמעט מכל הבעיות האחרות. וזה אומר, אני רק רוצה, תסלח לי שנייה, אני רק אומר למאזינים, זה אומר אלוף במילואים ישראל זיו, כן? אלוף במילואים ישראל זיו, שמעתם את המשפט שהוא אמר עכשיו? זה משפט מדהים. אגב, אני מסכים איתך לגמרי, אני מחודש מאי, לא כל לילה, אבל מעת לעת שנתי נודדת. אני חייב לומר לך שלצערי, שרון יקירי, זה בעיה של הרבה מאוד אזרחים ושל כמות מתרבה של אזרחים שפשוט קמים בבוקר או לא יכולים לישון בערב בלי חשש לחייהם. וזה דבר בלתי נסבל במדינת ישראל. אני חייב לומר לך כמה דברים. אחד, הפעילות הזאת שהתארגנה, ואני לא מנסה פה כמובן לדחוף איזשהו אג'נדה, זה חשוב לומר, חוץ מהעניין עצמו, היא עזרה להאיר בעין וגם באלף את הבעיה בדרום ובגליל, ואכן הארגונים התחילו לקחת על עצמם, או לוקחים על עצמם, הרבה יותר אחריות. ואני מונה בתוך העניין הזה את המשטרה, אני אגיד על זה עוד מילה ברשותך, צהל שמסייע לה, וגם השבק, מה שנקרא, עיניו קהו לראות את הבעיה, הוא תמיד תחף את זה לכיוון הפלילי, וזה לא בעיה שלי, וזה התחיל להשתנות בסוף תקופתו של נדב ארגמן. כן. יחד עם זה צריך לומר, אנחנו אולי לא מאוחר מדי, אבל כמו שאומרים, זה מעט מדי, ממש לא מספיק, לא בהיקף ולא יכול לייצר את השינוי הנדרש שיש לו שתי זרועות קריטיות. האחת, הביטחונית פרופר, לחזור ולשלוט ברחובות, למגר את הפשע, למגר את הפרוטקשן, להחזיר שליטה בצירים לא רק בחירום אלא גם ביום יום. תראה מה קורה בנגב, אנחנו רואים את הסרטים. תראה מה קרה אתמול בבית החולים מאיר בכפר סבא. בכפר סבא, בבר שבע, זה פשוט מטורף. והדבר השני זה התשתית. התשתית, התשתית, התשתית. ישראל הזניחה את נושא התשתית. אין התיישבות, אין פיתוח של תעשייה, של כלכלה. היא כמובן הולכת ועושה אכיפת יתר במקומות שקל לה, בעיקר במגזר היהודי. אין לחלוטין שום אכיפה במגזר הערבי, ואני אומר ואני עומד בדבריי. אני יודע על מה אני מדבר, אני חי את המציאות הזאת עם הרבה מאוד אנשים. אתמול קיבלתי שיחה מקצינים ואנשי מערכת בכירים במרר, שכולנו הלכנו
בשבתות, לאכול, לקנות, נהננו, כל העדה הדרוזית שהיא נאמנה למדינת ישראל, אחים הם לנו, המצב שם נורא והיום. השתלטה שם כנופיית פשע, משפחת פשע, בונים מבנים לא חוקיים על הכבישים, על המקומות הציבור. וואלה. לוקחים, יש שם אירוע, סיפרו לי על אירוע, אני לא רוצה פה לומר שמם של אנשים, אבל אדם קם בבוקר והשכנים בנו לו על הקרקע שלו, אומר להם מה הסיפור, אומר לי עכשיו זה שלנו. וואלה. תקשיב, דברים פשוט באמת, שאוזן לא יכולה לשמוע אותם, אוזן נורמלית לא יכולה לשמוע אותם, ואני חייב לומר לך, כל הדיבורים האלה שיש כרגע בממשלה וכן הלאה, זה אפילו לא מגרד את קצה הבעיה. וצריך פה באמת איזושהי יוזמה לאומית שעושה סדר עדיפות חדש במדינת ישראל בשנים הקרובות. ולא לדבר על עוד 1,000 שוטרים, פחות 1,000 שוטרים. מה זה רלוונטי? זה שטויות, זה סתימת חורים בשיניים, זה בכלל לא רלוונטי. כל מה שכרגע מדבר עליו שר הפנים, ואני מאוד מעריך אותו, ונפגשתי איתו כמה פעמים. מי? נפגשתי עם השר לביטחון פנים, עם עומר ברלב. לביטחון, כן, לביטחון פנים. אמרת שר הפנים, תשמע, אני... אגב, נפגשנו גם עם שרת הפנים על נושא ההתיישבות. אני רוצה להציע לך משהו, ישראל זיו. מאחר ואתה איש כל כך רציני, ואתה נוגע בנקודה כל כך חשובה, אני מבקש שתמשיך ללוות את זה איתנו ונמשיך לדבר. אני פשוט נגמר הזמן ואני רוצה אותך עוד פעם. מחר יום חמישי, נכון? אני מאוד מודה לך על זה. נכון, מחר יום חמישי, אני לא טועה. אז בעזרת השם יום ראשון... אני איתך וטוב שאתה איתנו בעניין הזה. מה זה איתנו? אני מרים את הכפפה ואני מבטיח לך, אני הולך איתך עם זה יום יום. ישראל זיוות במילואים. תודה רבה, זה הביטחון הלאומי שלנו, אני לא עושה טובה לאף אחד, אני פשוט עושה את עבודתי, אני שליח ציבור. אני מודה לך מאוד, תודה. תודה, תודה שוב.